יותר יקר פה מאשר בשווייץ, באיסלנד, בארצות הברית, באוסטרליה. אתם שואלים עד כמה יקר פה? כל כך יקר פה שאפילו השר גולדקנופ הפסיק לבקר בחנויות לואי ויטון. כל כך יקר פה שאפילו השרה סטרוק לא גומרת את החודש. כל כך יקר פה שאפילו בן גביר החליט לברוח ולהתיישב בעזה. כל כך יקר פה שאפילו סגן יושב ראש הכנסת ניסים ואטורי נאלץ להחזיק רישיון קבלן. כל כך יקר פה, אדוני יושב ראש, שאפילו בנו של ראש הממשלה נאלץ לעזוב למיאמי. יותר מדי יקר פה, חברים, וזה חייב להיות אחרת. הגיע הזמן להחליף את הממשלה שכשלה גם ביוקר המחיה ולהתחיל לשקם את ההריסות שהשאירה כאן. תודה רבה.